שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של נדודי שינה. נדודי שינה, האדם מנסה להירדם בלילה ולא מצליח. מה עושה האדם כשהוא מנסה להירדם בלילה ולא מצליח? הולך לפסיכולוג או לפסיכיאטר, ואז הוא נותן לו כדורים כאלה ואחרים, כדורי שינה כאלה ואחרים, כדי לנסות לגרום לו להירדם. עכשיו, לגבי הנושא הזה של נדודי שינה, אם אנחנו נתבונן בו היטב, אנחנו נראה שכל האנשים בעולם מפנטזים על לישון בלילה בשקט. זאת אומרת, גם מי שכן מצליח להירדם, גם הוא לפעמים תוך כדי שהוא נרדם, השינה שלו היא לא מספיק רגועה. כי תינוקות לדוגמה, כשהם ישנים, השינה שלהם רגועה, איך שאומרים, שנת ישרים כמו תינוק. וגם האנשים שנדמה שהם באמת רגועים בשינה, גם הם בתוך תוכם, תוך כדי השינה, הם לא רגועים כמו תינוק. והשאלה הכללית היא בעצם, זה איך האדם יכול להביא את עצמו למצב שבו כשהוא ישן בלילה הוא יחווה שנת ישרים ויהיה רגוע בדיוק כמו שתינוק ישן, בדיוק כמו תינוק רגוע שישן. ובעניין הזה של נדודי שינה יש המון תיאוריות והמון הסברים והמון עניינים, ואני רוצה לתת פה את הפתרון היחיד האמיתי, כי יש הרבה פתרונות וחלק עובדים בזמן קצר וחלק עובדים קצת ואחר כך לא עובדים, וכל אחד והעניינים שלו. אבל אני רוצה לתת את הפתרון האמיתי. העניין הוא, עכשיו, הפתרון הזה יכול להיות שהוא לא יהיה קל, אבל הוא עובד ב-100%. ואני גם רוצה לחדד, לא רק שהוא יגרום לבן אדם להירדם, אלא שהוא גם יגרום לבן אדם להירדם, זאת אומרת, גם מי שכבר מצליח להירדם, זה יהפוך את השינה שלו לעוד יותר טובה. ולא רק זה, אלא שזה יהפוך את כל החיים של האדם לחיים יותר טובים. והעניין הוא שברגע שאנחנו מנסים לפתור בעיה כמו כגון נדודי שינה או שינה לא רגועה, או נגיד בן אדם שהוא יושם בלילה והוא קם עייף בבוקר, כשאנחנו מנסים לפתור בעיה, הדרך לפתור בעיה זה על ידי שחוקרים את השורש שלה. דהיינו, אם נצליח להבין מה השורש של הבעיה, ממילא גם נוכל לפתור את הבעיה. ואם אנחנו נתבונן וננסה להבין ממה נובעות בעצם נדודי השינה, אנחנו נראה שתמיד נדודי השינה נובעים מדבר שמציק לאדם. יש איזו מחשבה תורדנית שהיא מציקה לאדם, יש איזה משהו שמטריד את האדם. וכאן האדם מנסה להירדם והוא לא מצליח, כי המחשבה כל הזמן נכנסת לו בראש, ומה יקרה, ומה יקרה, ומה יקרה, ומה יקרה. ואחת המחשבות הכי חזקות, או אחד המאפיינים של המחשבות שמציקות לאדם, זה ספקות. כשיש לאדם ספקות, החיים שלו לא חיים, כי הספקות כל הזמן הורגים את הבן אדם, אולי יקרה ככה, ואולי יקרה ככה, ואולי אתה צריך לעשות ככה, ואולי אתה צריך לעשות ככה, והמחשבות האלה לא נותנות לאדם מנוח, לא בלילה ולא ביום. לפעמים כשאדם עובד יש לו קצת מנוח במחשבות שלו, אבל בדרך כלל האדם לא מצליח להתרכז, וכמובן שזה יוצר חרדות, ויוצר דיכאונות, וכו' וכו' וכו'. ובעצם זה אומר ששינה רגועה בלילה, פירושו שינה עם מחשבה נקייה. ועכשיו השאלה נשאלת, טוב, מה עושים? יש לי עכשיו נדודי, בן אדם אומר, יש לי נדודי שינה, מה אני עושה עכשיו כדי להירגע? והתשובה היא, התשובה האמיתית היא, שהדרך היחידה של אדם להירגע זה על ידי שהוא יחקור ויחפש את האמת. מה זאת אומרת שאדם יחפש את האמת? מצד האמת, האדם צריך לקחת דף ונייר ולעשות רשימה של כל הדברים שהוא מפחד מהם, כולל כל הדברים. פחד מהוות, פחד להשתגע, פחד לאבד את העבודה, פחד לאבד את הזוגיות, פחד מפה, פחד משם, כל הפחדים. בן אדם צריך לעשות רשימה של כל הפחדים שלו, אבל בן אדם לא צריך לפחד מהפחדים. בן אדם לא צריך לפחד להתמודד עם הפחד, כי אנשים בדרך כלל מפחדים להתמודד עם הפחד. בן אדם שרוצה לחיות חיים טובים, צריך להגיד לפחד, אתה מפחיד אותי, אני לא מפחד ממך. על העיקרון, אני ראש בראש נכנס בך, אתה מנסה להפחיד אותי לא להתמודד איתך, אני ראש בראש לא מפחד ממך, אני כן מתמודד איתך. ואיך מתמודדים עם פחד? הדרך להתמודד עם פחד היא יותר פשוטה ממה שנדמה, על ידי חיפוש האמת. מה זאת אומרת חיפוש האמת? האדם צריך לקחת את כל רשימת הפחדים שלו ולשאול את עצמו, האם הפחד הזה באמת מוצדק? ומה בעצם אני מפחד? בוא ניקח לדוגמה, נגיד את הנושא של פחד לאבד את העבודה. בן אדם מפחד לאבד את העבודה. אם אנחנו ניקח את התרחיש הגרוע ביותר, למה בעצם אתה מפחד לאבד את העבודה? מה הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות לך אם אתה אבד את העבודה? שתהיה חולה ותסבול ובסוף תמות. אבל בכל מקרה בסוף תמות. אז מה אתה כל כך לחוץ אם תאבד את העבודה או לא? מה, אתה לא קולט שאתה רק זמני כאן? אתה לא קולט שאתה באת לכאן לפני כמה עשרות שנים ואתה תיק תק עוזב? מה אתה לחוץ כל כך? אז תאבד את העבודה. מקסימום מקרה מה שיקרה. במקרה הכי גרוע אתה תמות. בכל מקרה בסוף אתה מת. זה לא צריך ללחץ כל כך.
הרעיון הוא שבן אדם צריך לקחת את הדברים בפרופורציה הנכונה. זאת אומרת, ברור שאני לא רוצה למצוא עבודה, וברור שאני רוצה לחיות, ברור שזה טוב וזה רע, אבל אף על פי כן הדברים צריכים להיות בפרופורציה נכונה. והמסר הוא פשוט, להתמודד עם נדודי שינה זה אך ורק על ידי שקט נפשי. ושקט נפשי מגיע רק כשהאדם מבין את המציאות. כשהבן אדם באמת מסתכל על המציאות בעיניים ושואל את עצמו רגע אחד, הדברים שאני מפחד מהם, האם באמת אני צריך לפחד מהם? האם באמת אותו דבר שאני דמי לי שהוא רע ושחס וחלילה שלא יקרה כזה דבר? האם באמת הדבר הזה באמת כל כך מפחיד כמו מה שאני דמי לי, או שאולי אני רק מוציא את הדבר הזה מפרופורץ? אולי אני מפחד מהדבר הזה יותר מדי? ונניח שיקרה הדבר הזה, אז מה יקרה? אני יודע מה זאת אומרת, אבל אם יקרה הדבר הרע הזה, זה יכול להתפתח לדבר עוד יותר. רגע, אל תפחד. תמשיך לחקור, ואם יקרה דבר יותר גרוע, ומה אז? מה הבעיה אז? רגע, ואז יקרה ככה, ואוקיי, ומה הבעיה אז? מה הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות? מה הדבר הגרוע? בקיצור, בן אדם צריך ללכת עד הסוף, לשאול את עצמו, מה הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות לי? ובן אדם צריך להתמודד לא מול הפחדים הקטנים, אלא מול הפחד הגדול ביותר. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הדבר הכי מפחיד בעולם שיכול לקרות לי? מה הדבר שאני מפחד ממנו יותר מכל? ובן אדם צריך להסתכל לפחד הזה בעיניים, לפחד הגדול ביותר, ו... להסתכל לו בעיניים ולהתמודד איתו ולפתור אותו. והדרך לפתור את כל הפחדים בעולם זה על ידי חיפוש האמת, על ידי שאדם שואל את עצמו, האם באמת אני צריך לפחד מהדבר הזה? מה הסיבה שאני מפחד מהדבר הזה? כי אני לא רוצה אותו, אוקיי, ולמה אני לא רוצה את הדבר הזה? מה כל כך הלחץ? אז נכון שאני לא רוצה את הדבר הזה, ונכון שאם אין את הדבר הזה זה אני לא רוצה אותו, ולכן אני מפחד שיקרה לי משהו שאני לא רוצה, אבל האם באמת הדבר הזה כל כך קריטי? אז בסדר, אז יקרה, מה הלחץ? זאת אומרת, יש פה גם את התפיסה של הטוב ושל הרע, שבן אדם אומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, וזה בסדר גמור. אתה צריך לפחד לא ליפול לתוך אש, אתה צריך לפחד שהאריה לא יטרוף אותך. אבל אף על פי כן, בתוך תוכחה, זה רק בפרספקטיבה של הנפרדות, אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל בצד האמת, זה באמת משנה. יש את שתי הפרספקטיבות בו זמנית. כשבן אדם מסתכל לאמת בעיניים, הוא קולט שיש שתי פרספקטיבות בו זמנית, למרות שזה נראה דבר ויפוכו. מצד אחד, בן אדם רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל מצד שני, שניהם טובים באותו מידה. והרעיון הוא שהפתרון היחיד האמיתי לנדודי שינה, ומי שרוצה לישון בלילה בשקט, ומי שרוצה שהשינה שלו תהיה יותר רגועה, ושכל החיים שלו תהיו יותר רגועים, זה אך ורק על ידי שהאדם לא מפחד להתמודד עם הפחדים שלו, שאדם פשוט מסתכל הפחד שלו בעיניים, בודק מה הפחד הגדול ביותר שלי, ושואל את עצמו, אם באמת אני צריך לפחד מזה? מה יקרה? זה יקרה, אז מה קרה? מה אני כל כך לחוץ? ובן אדם מחפש... ושואל את עצמו, האם באמת הדבר הזה הוא טוב? האם באמת הדבר הזה הוא רע? למה אני רוצה את הדבר הזה? למה אני לא רוצה את הדבר הזה? ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לשורש של הבנת המציאות, הוא יבין למה הדברים קורים, יבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, ויבין את האמת, שמצד האמת למרות שזה טוב וזה רע, אף על פי כן הכל אחד ממש, ועל ידי זה האדם מגיע לשקט נפשי. שקט נפשי במשך היום, ושקט נפשי במשך הלילה. עכשיו, נכון שהדבר הזה זה נשמע איזה פרויקט גדול, אבל מצד האמת אין פתרון אחר, כי כל שאר הפתרונות הם רק פתרונות זמניים. ואני חדד עוד יותר, והנושא פה יותר חד, שמי שיעשה את זה, אז גם אם הוא כבר מצליח לישון בלילה, אז הוא יישן בלילה עוד יותר טוב. הוא יישן בדיוק כמו תינוק, כי תינוק לא יודע להבדיל בין טוב לרע. לתינוק אין את השכל כדי לסבול. למי שמספיק יתבונן במציאות ויבין אותה, אז הוא יהיה עם השכל שאין אותו לתינוק, אבל אף על פי כן הוא יהיה רגוע כמו תינוק. ושתהיה לכולם המשך שינה וגם ערנות נעימה ומתוקה. תודה.